שלום, אני אלה חצב, פליטה מסדרות. הייתי אמורה להתחיל בעשירי לעשירי להיכנס פה למעונות ולהתמקם, אבל לא הגעתי לקבל את המפתח. הטכניון יצרו איתי קשר ושאלו אותי אם הכל בסדר. עניתי להם את מה שיכולתי, כי מאיפה אפשר בכלל להתחיל לספר. אמרתי להם שבאתי מסדרות, שיצאתי בלי כלום עליי, שאין לי איך לאכלס דירה, שאין לי אפילו קרית וסדין לישון עליהם, לא היה זמן אפילו להרוס תיק קטן, לקחת כמה בגדים, כלום. אמרו לנו או עכשיו או שאנחנו עוברים לבית הבא, אין זמן, עכשיו צריכים להתפנות. אף אחד אף פעם לא מכין אותך לרגע שבו תהיה פליט בתוך המדינה שלך עצמך. הטכניון קיבלו אותי בזרועות פתוחות ואמרו לי, רק תבואי, אנחנו נדאג לך להכל. אנחנו נדאג לך לכלי רחצה, לאוכל, לבגדים, אנחנו נאכלס לך את כל הדירה, רק תבואי ונתרום כל מה שנוכל. הכרתי פה את הצוות המדהים, מסטודנטית שהתנדבה איתי במהלך הימים הראשונים להכיר לי את הטכניון, ועד נשיא הטכניון שפגש אותי וקיבל אותי ורצה לשמוע את הסיפור שלי. אני מתארחת פה בינתיים במלונית, בטכניון, עד שבעצם אני אצליח לסדר את המנות. אני פה כבר 3 ימים, אבל כל יום אני מקבלת משלוחים של דברים שלא יכולתי לחלום עליהם. אני יכולה להגיד ממברשת ומשחת שיניים שנתנו לי, עד למחשב שקיבלתי על מנת שאני אוכל ללמוד כאן. אני לא יודעת מתי אני אוכל לחזור לסדרות ולראות את הדברים שלי שוב, אבל אני יודעת שפחות בינתיים פה בטכניון אני בטוחה. חוויתי פה סולידריות ואחווה וכזו קהילה שאני חושבת שלא אפשר לחוות בשום מקום אחר בעולם. ואני באמת כל כך מאושרת שהגעתי לכאן ושבחרתי ללמוד כאן. זה היה החלום שלי ללמוד כאן, עוד לפני שבכלל ידעתי איזה אנשים טובים יש כאן.